הרי פורסם השבוע, אפשר לקרוא לזה דוח הטיוח והמריחה הגדול של פרשת הריגול אחרי האזרחים, ובין השורות אבל, למרות הטיוח והמריחה, התגלו שם לא מעט עבירות. בוקר טוב לאבי וייס, טלקום ניוז. בוקר טוב לך ולכל המאזינים, והיה לנו שבוע מאוד מפתיע, הסוף המפתיע הוא תכף נדבר אליו, אחד קטנצ'יק, שהחבר מילצ'ן מארצות הברית, כוכב תיק 1000, הודיע לפרקליטות שלא רוצה להגיע לישראל, זה ככה במסגרת הזלזול בפרקליטות, זה ממש מתאים, כי זה השתלב עם הודעה קודמת שפילבר, שלמה פילבר, העד המדינה מדומיין, ביקש לקבל את החומר שפגסוס שלף מהמכשיר שלו, והפרקליטות סרבה, למרות שזה חומר הפרטי שלו. וזה ממש מסווך את העניין, אבל כדי שנבין איך הגענו לשלמה פילבר והסלולר, זה רק אומר ששני עדים שנחשבים מרכזיים לכל הדעות, לפחות על ידי הפרקליטות, פשוט די מפגינים זלזול כלפיה, ושלא לומר צפצוף. כן, ושלמה פילבר בכלל לוקח את הפרקליטות כבן ערובה, כי למעשה הוא טוען שהוא לא ידע, אז לפני שהוא הפך לעד מדינה, וזה פרט מאוד מרכזי, שהסתירו אותו גם ממנו, גם מההגנה, בניגוד לחוק וכך הלאה. ואת הצו הוא עדיין מוסתר עד היום, החומר, הכל מוסתר. כדי להסביר מה העבירות שבוצעו כאן, אני אתן שתי מילים בהסבר ממש למתחילים מה זה הזנת סתר. אני מדבר איתך עכשיו בסלולר, וכששופט מוציא צו הזנת סתר, מקשיבים לשיחה בינינו. וזה מותר להקליט את השיחה שעובר בינינו, אם עובר בינינו SMS גם, ואם אנחנו מתכתבים במקביל בוואטסאפ גם. אבל אסור לתפוס קדימה, זאת אומרת, אם נסגור את השיחה, אסור להמשיך להקשיב לי מה שקורה אצלי בבית לשיחות הבאות, ולא אצלך מה קורה באולפן בהמשך, עם מי אתה מדבר. ואסור ללכת אחורה, זאת אומרת, להיכנס אליי לשיחות הקודמות שלי, למסרונים או הפניות הקודמות שלי, ואסור להיכנס אליך אחורה עם מי דיברת לפניי. זה החוק, והחוק הזה הוא לא הובן על ידי הציבור, ולא רק שלא הובן, גם כלכליסט עשו טעות בכך שפרסמו שהכל נע סביב NSO ופגסוס, שזה החברה, ופגסוס זה המוצר שלהם, שהוא אגב מכיל 8 מודולים. אז כך שהדבר הזה, שהטעות הזאת, בהבנת הנושא של האזנות סתר וחדירה לסמארטפונים, פשוט גרם להם לנצל את ההזדמנות ולהוציא דוח שקרי מהכותרת ועד החתימה, רק התאריך והשמות למטה נכונים, כל השאר שקר מוחלט, שמררי קודם כל אסור היה להוציא כי היא בודקת את עצמה, דבר שני, הם הסתמכו על איזה סעיף לא רלוונטי לחוק האזנות סתר, כאילו יש סמכות ליועמ"ש להוציא כתב מינוי, שהיא תבדוק את עצמה ועוד שני חברים של אלשיך מהשב"כ יצטרפו אליה, והדבר השלישי, יש פקודה, הוראה, בנציבות שירות המדינה, בתקשיר זה נקרא, שבו אסור להקים צוות בדיקה שיש חשדות לפלילים או משמעת. וכאן היה כבר בכתב המינוי, חשדות לפלילים ומשמעת. עכשיו, תוך כדי הבדיקה, הם גילו 11 עבירות. 11 עבירות פליליות חמורות ביותר, ואני לא יודע מה חמור ביותר, להשמיד ראיות שהם עשו שם טשטוש, לתוך המחשבים, וזה כתוב בדוח, או שהם הוציאו צווים ועבדו על השופטים, או שהם חרגו מהצווים וחדרו, או שנתפלו לשלושה ראשי ערים, וגם הוציאו צווים בטענות שקר, וגם חדרו למכשירים שלהם, לשלושת ראשי ערים, והפכו את הפרטיות שלהם ללאג ולכלס, ובכלל תיקים נסגרו. אז מה קרה? בדקו דבר אחד מאוד מאוד מצומצם, בצורה מאוד מבדחת. מה זה מבדחת? החשודים בדקו את עצמם, ולקחו גם חבר'ה מ-NSO, שאנחנו לא יודעים בדיוק מה הם עשו, שנתנו להם גישה לאיזה שרת, ואז אמרו, הכל בסדר. מה בדקו? לא יודעים. לא יודעים כלום. הכל מוסתר. הצווים, ההחלטות, המספרי טלפון, חוץ משלוש שמות של שלושת המנכלים,
בבא, טרנר ופלמור, שהתלוננו ומסרו את המחשב של הבדיקה, אז אנחנו לא יודעים בכלל את מי בדקו. זה דוח מררי. טיוח מכאן עד הודעה חדשה, והדבר הכי חמור, היא תוך כדי הבדיקה, מגלה עבירות ומסתירה אותן. איך מסתירה? כי מסרו גרסה מוקדמת של הדוח לכמה כתבים, הכתבים פרסמו, ובתוך הדוח הראשוני הופיעו שם כמה פסקאות שלא הופיעו בדוח ששוחרר לציבור יום למחרת. כן, או בתדרוכים בעל פה, כן. אנחנו לא יודעים את זה, כן. תראה, זה הופיע באותו נוסח בשני עיתונים, זאת אומרת שני פורטלים ובשני דיווחים, אותו נוסח בדיוק, אז זה רק שמישהו מסר להם את זה בכתב, יהיה בדיוק אותו נוסח, אותם שגיאות בפסיק ובעברית, ממש, זה יהיה לחלוטין, זאת אומרת, זה היה בכתב. אז מה שהם השמיטו זה שצריך להעביר לחקירת משטרה חשדות לפלילים, מה שהם השמיטו זה שלוש חדירות לראשי הערים, ומה שהם השמיטו זה פשוט לא יאמן שהיה רוחבי, היה כשל רוחבי, הכשל הרוחבי, מה זה אומר כשל רוחבי? הכל היה פרס אחד גדול, הכשל הרוחבי נעלם בדוח הסופי, והוא סתר תחת סף חיסיון, שזה גם כן פרסה בפני עצמה, שיושב בו פנסיונר בבית, וחותם על צווי חיסיון, ומקבל לפי כמות השורות שם, כסף, עד 1600, פה היו המון שורות להזכיר, קיבל 1600 בשביל החתימה שלו על הצו חיסיון. אז אנחנו נמצאים במצב שבו עבדו על כולם, אנחנו לא יודעים מה בדקו, ולא בדקו את העיקר. צריך לבדוק את העיקר, ומה העיקר אומר, מי החליט להזין, מי החליט להזין ולמה, ואחרי כן צריך ללכת צעד צעד, השלב השני, איזה צו הוציאו, ויש לפחות ארבע אפשרויות חוקיות, אני לא אפרט אותן, כי זה מופיע אצלי באתר, יש שבע אפשרויות לשימוש, ויש לפחות חמש אפשרויות בכלים שונים לבצע הזנה וחדירה. הכלים השונים, רק מי שמתעניין, אז זה הכלי הכי מרכזי, זה של דברים, ובו עושים את העיקר ההזנות הסתר, זה ממש המספר הגדול ביותר, בין 80-90%. כן. והם משתמשים גם בסלברייט, בנייס פארגון נכנס. של אהוד ברק, שאהוד ברק שאתה. שאהוד ברק הוא בעל... זאת אומרת שיש הרבה מאוד כלים וחברות. נכון. והם בדקו רק את פגסוס. רק את פגסוס, וגם כן בצורה מאוד מצומצמת, בכך שהחשודים בדקו את עצמם עם חברים שלהם. וגם בזה גילו השמדה של תשטוש ראיות. זאת אומרת, כן. יש לנו כאן צחוק אחד גדול מכל העניין הזה, והבעיה שעכשיו מגיעים לבית המשפט רק בנושא אחד, בנושא של שלמה פילבר, שבו הייתה הודעה שחדרו לו לטלפון את החומר שהוציאו מהטלפון שם, שלא העבירו את זה לחוקרים, מה הם עשו עם זה אנחנו לא יודעים, אבל אחרי שמה שהם עשו, הוציאו צו חיסיון ואמרו זה לא רלוונטי לחקירה, ואז כן. ככה ניסו לטייח את ה... סיפור של פילבר, הפרקליטים ביקשו לקבל הכל, ביום שני הקרוב זה יוקדש הדיון לנושא הזה, לבקשה שלהם, לגלות את הכל, החל מי החליט, מי הצווים, מה הכל. תראה, אנחנו יכולים ללמוד מצווים קודמים, שלושה צווים שאפשר למצוא אותם אצלי באתר, וזה בנושא של נתן אשל, היה מקורב לנתניהו. שלושה צווים שהוצאו במרמה משופטים מחוזים, שופט, נשיא בית המשפט מחוזי בלוד ולהסגנית שלו, ונשיאת בית המשפט השלום בראשון לציון, פשוט עבדו אליהם בעיניים, לא סיפרו להם את האמת, לא הציעו אישורים של היועמ"ש, לא הציעו אישור של המפכ"ל ביועמ"ש, כי נתן אשל מדבר גם עם שרים וחברי כנסת. הם מדבר עם נתניהו, הם הזינו לנתניהו. ודאי, אז בואו, נתניהו זה דורש אישור מוחלט לפי חוק יסוד אישור של היועמ"ש, אבל... הוא מדבר גם עם שרים וחברי כנסת, שהם גם חברי כנסת. גם ראש הממשלה הוא חברי כנסת, ויש חוק שמגן על חסינות חברי הכנסת, שקובע שהמפכ"ל צריך לאשר הזנה כזאת, שיכול להיות שחבר כנסת או שר נכנס בפנים, וזה רק בעבירות מסוג ביטחון המדינה. אי אפשר על עבירות של צברון לבן להוציא צו כזה. זאת אומרת, עבדו על השופטים, השופטים לא היו ערנים, והצווים בפנינו, ואנחנו יודעים
שעבדו על השופטים, אז זה עבירות כאן, שבקנה מידה היסטורי, לא היה דבר כזה, מאז קו 300, לא היה דבר כזה, מחריב במדינת ישראל, וכולם משתיקים את זה, למה משתיקים? כי זה נוגע לביבי, אז לא צריכים לעזור לו. אז בואו נעבור למה שהתקיים, לעדות פילבר במוקדם ובמאוחר, גם עם עיכוב מסוים, הוא אמור להיות אחרי העדה הנוכחית, דנה נויפלד. ואחריו יש עוד חי. כן, אבל זה אמור להיות בחודש הקרוב, אני מעריך גם למרות כל העיכובים, וגם העיכובים לאור הפריצה לטלפון שלו, הוא בינתיים מבצע פיחות זוחל בעדות שלו דרך רעינון העד, הוא אומר שם דברים מדהימים, פתאום אותה פגישת הנחיה שעל בסיסה נבנה כל תיק 4000, הפכה לאיזשהו תנועת יד ביציאה מן הדלת בפגישה עם נתניהו. אין פגישה, יש איזה משהו לא ברור ביציאה מן הדלת. נתניהו גרד באף וזה נהיה תנועת יד. או אולי זה זבור, הפריע לו. כן, באמת, הרי זה בדיחה, אבל הבדיחה הזו הופכת לטרגדיה, שהוסיף שם דבר שלא יאומן, שהוא נפגש בזמן שהוא לקח את הילדים שלו מהגן, נפגש עם מנדלבליט, שם בשכונה הם גרים לא רחוק אחד מהשני, בפתח תקווה, והוא קיבל אישורים, מעל הראש של דנה נויפלד, קיבל אישורים לכל המהלכים, אז אם הוא קיבל אישורים מנדלבליט לכל הדברים, אז זה דבר שצריך להביא לדין, זה מנדלבליט. זאת אומרת, זה בכלל, כל התיק הזה, זה פרסה אחת גמורה, פרסה גמורה, צריך להזמין את מנדלבליט לעדות. כן, אז רק תפרט, הוא אמר למעשה בראיינים שלו דבר מאוד חדש, ודבר מאוד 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 דרמטי, שבמקביל לפעולות שלו בנוגע לבזק, שהיו דרך אגב מוצדקות לחלוטין בחוכמה שבדיעבד, נכון. הוא לא שמח על, על הפקידים, על שלטון הפקידים, אין במשרד המשפטי, אין במשרד מבקר המדינה, אין במשרד התקשורת, ואין במשרד שלו כמובן, ופנה למנדלבליט בעל פה במפגשים אקראיים וקיבל את אישורו, זה מה שהוא אומר, נכון? נכון, כן, נכון, זה פשוט דבר מדהים. עכשיו, הדבר המדהים הזה גם מתאים למסמך שמסתירים, הסתירו עד לאחרונה, שבו משרד המשפטים התבקש על ידי מבקר המדינה ב-2016 לבדוק האם כל ההחלטות של נתניהו היו בסדר שיודעים שהוא נפגש עם אלוביץ' נכון. שש מפגשים. זה נקבע במסמך שהכל היה קשורה, בזמן כן. אמת. הם נכון, תבור. הם ספרו שם יותר מ10 צעדים, כולל אותו... 12 צעדים הם קבעו, בדקו את כל 12 צעדים. בזק יס, בגלל שזה הליבה. וקבעו ללא, אתה יודע, בצורה הכי ברורה, לא נפל פגם, גם לא נפל של שור, של, כן, של ניגוד עניינים, זה מדהים. נכון. ועכשיו אנחנו יודעים שמנדלבליט נתן אישור, אמנם בעל פה, לפילבר, כך על פי רעיון העד שלו. כן, אבל גם אם הוא נתן בעל פה, יש לנו אישורים בכתב של המשנה שלו. נכון. המשנה שלו נתן אישורים בכתב. זה לא חשוב שהוא נתן בעל פה, המשנה שלו ידע מה ההחלטות. אתה מתכוון לדינה זילבר. לא, דינה זילבר זה סיפור אחר, זה עם ניגוד עניינים. כן. המשנה שלו, שהיום הוא היועץ המשפטי של כחול לבן ושל גנץ. אבי ליכט, אבי ליכט, כן. נכון, עורך דין אבי ליכט, הוא היה משנה, הוא טיפל אז בענייני בזק, והוא יישאר, אז כך שיש הכל אישורים, הכל מכוסה, חוץ מזה שוויינשטיין, עוד לפני מנדלבליט כבר יישאר, בכתב, את המיזוג, מה שנקרא. אז איזה תיק יש לנו? זה הכל פשוט בדיחה, בדיחה שלא ברור, איך מעלים עד שהוא עד מדינה, הוא עד מדינה נגד מי? נגד הפרקליטות הוא עד מדינה. זה דבר כזה, אני לא שמעתי בחיים שלי. עד מדינה נגד הפרקליטות. כן, זו הגדרה יפה, אבי. אנחנו נהיה עם האולפן הפתוח ביום שני, יום דיונים סוער על כל העניין פרשת הריגול. אחרי זה, כמובן, נמשיך עם עדות פילבר. אתה תנתח את הדברים, אני אשדר משם. אבי וייס, טלקום ניוז. שבת שלום. שבת שלום, ביי ביי. שנים של רצח.